איך? תראה לי. מדליקים עם השלט. יש לכם פאנל, ויש לכם כבל חיבורים. בסדר? אתם... תסתכלו. יש לכם חיוג. אתם רוצים, אם אתם רוצים זום, אתם לוחצים. רגע, אולי נתחיל בדברים הפשוטים, פשוט לחבר את המחשב. לחבר את המחשב. בצורה הכי פשוטה. הכי פשוטה, יש לכם כוכב. אם זה HDMI, אתם מחברים ל-HDMI. אם זה DisplayPort, לא, אני לא יודעת למי זה אומר משהו. יש מחשבים, יש מחשבים שהיציאה שלהם דיספלי פורט. איפה זה מתחבר למחשב? באיזה פתח? המחשב שלך? כן, כדי שאני אדע לאן להתאים. יש לך יציאת HDMI, רואה? לא, יש פה פשוט הרבה, אז שאני אדע לאן להתאים. לא, אין, אין, אי אפשר להתאים. אי אפשר להתאים. זה לא ייכנס לך אם זה לא. אוקיי. בסדר? אוקיי. יכול להיות שהייתה תקלה, ושפשוט לא עבר. אנחנו ניסינו את זה. עכשיו, יש לכם גם נקודת רשת. זאת הבעיה. אם אתם צריכים לחבר את המחשב שלכם לרשת, אתם מחברים אותו. איזה, כי זה לא, אני חושב. פה. אולי תתן את המחשב שלך. הנה, הכי לא, זה קשור. אני חושב שזה די זה המחשב של אירנה, של HP. לכולם יש חיבור כזה, את המחשב של האחרים שלנו. עכשיו תגיד, פגישות נגיד טימס רגילות, זה... יש לי פה דברים חשובים. אנחנו רואים אותו. יש פה... רגע, פה אנחנו חוזרים. share screen. בסדר? עם ה-share screen אני יכול לחבר רק שיחת ועידה. אני לא חייב עם מחשב. כאילו אני יכולה בלי המחשב להיכנס לשיחה, כן? בטח, לא. אבל ברגע שאני מחברת את המחשב, אני לא בעצם יכולה להתחבר הכל דרך המחשב? לא. מה, אם עכשיו נפתחת פה שיחת טימס, זה לא מתחבר? לא, את מתחברת במקביל. אז רגע, האמת היא, יש לי פה שיחת טימס כרגע באפשר? רגע, אני אסביר לכם, ניתן לכם הסבר, אתם תבינו, בסדר? בסדר. המערכת הזאת היא מערכת מכונה של זום ושל טימס. בסדר? אני עושה סטופ שיירינג, ועכשיו תקשיבו לי. יש לי פה חיוג, אני נכנס לכל, ואני מחייג, אני אוריד לכם את כל האתרים האחרים. יש לי טימס, אם אני מחייג טימס, אני מקבל את זה ומחייג. זה בלו ג'ינס. זה לא בלו ג'ינס. זה גטווי של בלו ג'ינס, עושה המרה. אוקיי, מכניס את המספר ישיבה ומחייג. אם אני רוצה להציג, לעשות שר, יש לי פה שר, עושה שר, מחבר את המחשב ועושה שר. בסדר? אתם לא תראו, לא יתחבר, בגלל שאני עוד לא התחברתי לישיבה. בסדר? אני מבטל את זה. אם אני רוצה לחייג לזום, אני הולך בסוף, יש זום, זום, מחייג אליו. מכניס את המספר ישיבה, וגם פה יש. אם אני רוצה לשים, אני מחבר. כשאתה אומר מקיש, זה גם דרך זה, לא דרך המחשב? לא, לא, לא. משתמשים רק הכל דרך השלט הזה. רק דרך השלט הזה. זה מערכת. אם את מחברת את זה ומפעילה את ה-VC, את תשתמשי בתצוגה של המחשב, במצלמה של המחשב, אנחנו רוצים שיתפוס את כל החדר. אוקיי. והסאונד, המיקרופון, הוא לא מיקרופון לכולם, הוא מיקרופון של המחשב. הבנתם? כן. אוקיי. זאת אומרת, אין אפשרות כזאת גם אם אני יושבת אני לבד, וזה בסדר לי המצלמה של
מחשב והמיקרופון של המחשב, עדיין הכל צריך לעשות דרך לא, השלט לא, הזה. לא, אם את לבד, את יכולה. תחברי את זה, אבל את מתחברת מהלפטופ. אז במקרה שלך, המיקרופון הוא מספיק. את תשמעי את הסאונד, HDMI, שאת מחברת HDMI, זה תקן, הוא יודע להעביר סאונד, אבל הוא יודע רק ספיקר, הוא לא יודע מיקרופון. אבל פה יש לך מיקרופון, את צריכה לשנות. טימס זה עם כל המספר הגדול הזה.